הצטבר לי דונג באוזן, דונג באוזן, דונג באוזן. הצטבר לי דונג באוזן, איך ננחת את המטושים? הצטבר לי דונג באוזן, דונג באוזן, דונג באוזן. הצטבר לי דונג באוזן, איך ננחת את המטושים? מה? מה אמרת? לא שמעתי, לא שמעתי. מה? מה אמרת? לא שמעתי, לא שמעתי. משום שהצטבר לי דונג באוזן, דונג באוזן, דונג באוזן. הצטבר לי דונג באוזן, איך ננחת את המטושים? הצטבר לי דונג באוזן, דונג באוזן, דונג באוזן. הצטבר לי דונג באוזן, איך ננחת את המטושים? אוי, הנה הם. אוי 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 אוי, זה טוב כן כן. אוי, הנה הם. אוי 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 אוי, זה טוב כן כן. הצטבר לי דונג באוזן, דונג באוזן, דונג באוזן. הצטבר לי דונג באוזן, ואז מצאתי את המטושים.